הדלקת נר שבת. רב ורבה בגמרא בשבת, הם סוברים שהדלקת נר שבת היא חובה. זה לא אם אני ארצה אני אדליק, ואם אני לא ארצה אני לא אדליק, זה חובה. וככה מכריעים כל הפוסקים. הרמב״ם וככה פסק שולחן ערוך, מצאנו שלושה טעמים להדלקת נרות שבת. למה מדליקים נר שבת? טעם ראשון, טעם עיקרי, שלום בית. ככה כותב רבי אבאו בגמרא, ורשי מסביר, במקום שאין נר אין שלום, שהולך ונכשל באפלה. הוא רואה חושך, הוא קם בלילה, הוא נכנס עם אשתו ראש בראש, ואז מתחילים המי שברך. מי שברך אבותינו, ואז מברכים אחד השני, עד סוף כל הדורות. ובגלל שלום, העניין הזה של שלום בית פסק רבה, הנה אנחנו לפני חנוכה, נר שבת ונר חנוכה, אין לי כסף לשני, מה אני קונה? אני קונה נר שבת. למה? כי שלום בית הוא מעל הכל. וככה הכריע גם הרמב״ם בהלכות חנוכה. רשי, זה הטעם הראשון, שלום בית. טעם שני, רשי מבאר שהחובה זה משום כבוד שבת. שאין סעודה אלא במקום אור, כי אין יממה, וככה מביא הרמב״ם. טעם שלישי, זה מדין עונג שבת. ככה כתוב במדרש תנחומה, וככה הביא הרמב״ם בהלכות שבת. הרבה טועים ושואלים מה ההבדל בין כבוד שבת לעונג שבת. זה נראה לכאורה אותו דבר. שניהם מופיעים בפסוק דרך אגב. וחיבתו מעשות דרכיך אמצוך אבתיך, אז תתענג על השם, יש שם גם עונג ויש שם גם כבוד. מה ההבדל בין שניהם? הגאון מבילנה הוא מדייק ואומר שהעניין של כבוד שבת הוא מתחיל לפני השבת, כבר בכל הארגונים והכל, והעניין של עונג שבת זה דווקא ביום שבת עצמו. יש מן דאמר שעונג שבת זה בדברים שהם גשמיים, אכילה, שתייה וכל הדברים האלה, וכבוד שבת זה דווקא בדברים הרוחניים יותר. יש מי שאומר, כבוד שבת ועונג שבת, היי נוח, אנחנו הולכים על אותו קו, אבל זה שלושת הטעמים. מה נפקמינה, מה אכפת לנו, מה הטעם, אם זה ככה ואם זה ככה? הנפקמינה הוא הלכה למעשה, איפה אנחנו צריכים להדליק נרות שבת? איפה אנחנו צריכים להדליק נרות שבת? אם הטעם העיקרי זה שלום בית, ממילא חובת ההדלקה, זה בכל מקום בבית שמשתמשים. כי אתה רוצה שלום בית, אתה רוצה שכל מקום הוא יהיה מואר. אבל אם חובת ההדלקה זה בגלל עונג שבת או כבוד שבת, אז מה? יוצא שעיקר ההדלקה זה במקום סעודה. כבוד שבת ועונג שבת, איפה שאוכלים? צריך שם לראות וככה פוסק הרמה. שעיקר ההדלקה זה על השולחן. וככה נוהגים, אחינו אשכנזים. איפה מדליקים? מדליקים במקום האכילה. וככה גם הספרדים, העדיפות זה להדליק במקום האכילה. רק מה? אצל הספרדים נוהגים ללכת דווקא אחר מקום השינה, ולמה? כי אצל האשכנזים יש את הפסיקה של הרמ"א שכותב שאנחנו מברכים על תוספת אורה. מה זאת אומרת? אישה הדליקה נר, באה עוד מישהי אחריה ורוצה להדליק עוד נר, אין בעיה, תדליקי, תוסיפי אור, תברכי על הדבר הזה. שולחן ערוך פוסק שלא מברכים על תוספת אורה. זאת אומרת שאם אישה הדליקה נר ובאה מישהי אחריה להדליק, היא יכולה להדליק, אבל אסור לה לברך, לא מברכים על תוספת אורה. ממילא, יש לנו בעיה בחדר אוכל. אם זה מקום של אכילה, אם אחת מדליקה, אז לשנייה יש בעיה, לכן הספרדים הולכים אחרי המקום של השינה. איפה שיושנים, שם מדליקים. אבל הלכה למעשה, צריך להדליק נרות שבת, לפחות או במקום האכילה, או במקום השינה. ובאמת, הטוב ביותר, אם בן אדם הולך לבית מלון, הטוב ביותר זה להדליק בחדר שינה. זה אותו חדר ששכרנו במלון. אבל כמו שכולם יודעים, שברוב ככל בתי המלון, לא מאפשרים להדליק אש בחדרים, לא רק שלא מאפשרים, הם אוסרים את זה. חשש שריפה וכל מיני אסונות שקרו. היום עוד יש לנו דבר שנקרא גלאי ישן בחדרים, אז רק אם אתה זה יתחיל ישר הזעקות. אפילו בעלי הצימרים הפרטיים היום מקפידים מאוד שלא ידליקו אש בתוך הצימרים, והיום יש הרבה צימרים מעץ, אז בכלל, ויבוא בן אדם ויגיד, מה אכפת לי, שכרתי את החדר. אסור. אסור להדליק בחדר בניגוד לבעל הבית, אם הוא אומר לך אסור, או לבעל הצימר. זה נקרא מצווה הבאה בעבירה. ויש בזה איסור גזל. הגמרא בבא במציאה דף מ' א' כותבת, השואל שלא מדעת גזלן, שלא מדעת גזלן הבא. מי שעושה דברים נגד רצון בעל הבית, הוא נקרא גזלן. אז אתה, אם אתה תדליק, אתה עובר בעצם מצווה שהיא באה בעבירה. ואם אתה עוד רוצה להתלהב וגם לברך על זה, אז זה בוצע ברך נהיית השם, זה ברכה לבטלה, אסור. אם מוסרים עליך, אסור. אז הגענו למסקנה שבחדר אי אפשר להדליק נרות. נו, אז מה נעשה? מה הפתרון? בחדר אוכל קשה, אין מקום, לא שמים תמיד בחדר אוכל בבית מלון, לא תמיד גם שמים שם מקומות להדליק נרות. ובחדר שינה, אני לא יכול להדליק, כי אני לא יכול להדליק אש. מה אני אעשה? שימו לב, חלק גדול מהפוסקים התירו להדליק בנורת להט. בנורת להט ולברך. שהרי חוט הלהט הוא כמו הפתילה והחשמל, זה השמן שמבעיר אותה.
זה הפסיקה. ככה כתב הבית יצחק, ואותו העיקרון עולה מדברי גדולי הפוסקים שסוברים, שקיים איסור דאורייתא, שלא תבערו אש בכל מושבותיכם ביום השבת בנורת להט. ביניהם השו"ת אחיעזר והחזון איש, והעידו על הגאון רב חיים מבריסק וגם רב חיים עוזר, שהם היו עושים הבדלה על אור חשמל. למה? כדי להגיד לאנשים, תדעו לכם, חשמל זה אש. הנה, אני עושה הבדלה על אור של חשמל. כי חשמל זה אש. ככה. ועל פי העיקרון הזה, אין ספק שיוצאים ידי חובה בהדלקת נרות שבת בחשמל. וככה הורו בשו"ת הר צבי, וגם הרב עובדיה בהלכה ודעת כתב, שבן אדם יכול להדליק נרות על ידי אור של חשמל. אין לי נרות זה, אני יכול להדליק על ידי אור של חשמל, אבל חוט להט, אבל שימו לב. בתשובה של בעל האור לציון, הוא מזכיר, הוא אומר שחשמל רגיל לא תופס. הוא אומר רק תאורה שפועלת עם סוללות, שלא מחובר לזרם חשמל, רק עם זה אני יכול להדליק. אבל תאורה רגילה לשיטת האור לציון אי אפשר. למה? הוא אומר שהזרם הכללי, הרי שאני מדליק חשמל, הוא מתחדש כל רגע. הרי שנתתי את הלחיצה הראשונה, אז בהדלקה הראשונה גמרנו, כאילו שהדלקתי את האור, אז הנה זה נר שבת. אבל יש חידוש של הזרם כל הזמן, כל הזמן. אין פה הדלקת נר, זה כאילו אתה, איפה? הזרם הראשוני גמרנו, כבר נעלם. ולכן זה לא שייך בזה הדלקה, ולא נחשב שהוא הדליק את האור הבא. אז מה עשית בזה? אז כותב האור לציון, שנורת חשמל שדולקת על ידי סוללה, בטריה או מצבר, אפשר לקיים בה מצוות הדלקת נרות עם ברכה. אבל נורה שדולקת על ידי זרם חשמלי הכללי שמדליקים אותו רגיל, לא יוצאים בה ידי חובת הדלקה. ככה כותב האור לציון. וככה כתב גם רב שלמה זלמן אוירבך בשמירת שבת כהלכתה. לכן, הווה אומר, שסוללה עדיפה על נורה חשמלית שניזונה מרשת חשמל. זאת אומרת שעדיף לקחת איזה פנס קטן שיש לו בטריות, ואיתו להדליק נר שבת. תכף אני אתן לכם את הפתרון להכל. עכשיו שימו לב. עכשיו הגענו לשאלה הבאה. ברוב הבתי מלון אין כבר נורות להט. למה? כי זה הרבה כסף, זה צורך הרבה חשמל. היום כבר לא מכירים את הדבר הזה שנקרא חוט להט. יש לדים. מה עושים עם הלדים? לדים זה לא הצתה. אפילו הניאון, שזה נורה של ניאון, ההצתה הראשונית שלו זה על ידי אש. אבל לד לכאורה אין לו שום הצתה על ידי אש. מה עושים עם זה? האם מותר להדליק נר שבת בלד או שאסור? אז שאלו את השאלה הזאת את הראשון לציון, הרב יצחק יוסף. הוא נשאל על ידי רב בית החולים של אחד מהאוניברסיטאות הגדולות בניו יורק. אמר לו, תשמע, יש פה הרבה חולים שנמצאים בבית חולים, והם רוצים לצאת ידי חובת הדלקת נר שבת, אבל נורות להט כבר אין, יש נורות של לדים. האם אפשר לצאת ידי חובה בנורה של לד? לפי מה שראינו כרגע, מדובר בנורת להט שמותר, ולא בלד. שימו לב לתשובה המפתיעה שכתב הרב יצחק יוצב. הוא אומר, שאף שהנכון הוא להביא מנורת לילה מיוחדת, שיש בה חוט להט, ואז זה ניכר שזה לכבוד השבת, זה חוט להט, זה אש והכל, וזה ניכר ממש אש. אבל במקום שאין בהישג ידו מנורה כזאת, הוא כתב בסוף המכתב שלו, שנראה שאפשר להדליק בנורת לד נרות שבת, ולברך גם. להדליק בנורת לד ולברך להדליק נר של שבת, והוא הוסיף, זה לא דומה לנר חנוכה, שאי אפשר להדליק אותו בשום נר חשמל, אי אפשר להדליק נר חנוכה בנר חשמל. למה? כי חכמים תקנו לנו להדליק נר חנוכה דווקא בשמן ופתילה. למה? כי זה נתקן זכר למנורת המקדש. מנורת המקדש היא לא דלקה על ידי חשמל, זה שמן ופתילה. אבל נרות שבת, שכותב הרב יצחק יוסף, מה עיקר התקנה שלהם? מה הטעם המרכזי הראשון? שלום בית. מה זה שלום בית? זה אור. לא צריך שמן ופתילה לאור. אז אם הלד הזה הוא נותן לנו אור, אז במקרה הצורך אפשר לברך עליו. ככה פסק הרב יצחק יוסף, וככה גם הביאו הפוסקים משמו של פוסק הדור הגאון, הרב שלום אלישיב. הרב אלישיב גם ככה כותב בספר שבות יצחק, ונראה שגם עוד כמה פוסקים. זאת אומרת שהלכה למעשה, כמו שאומר לנו הראשון לציון הרב יצחק יוסף, אנחנו צריכים להשתדל שזה יהיה נרות. אין לנו נרות, חוט להט. אין לנו חוט להט, אז גם אפשר לצאת ידי חובה בנורת לד. שימו לב לדבר מסוים ונוסף. צריך לשים לב שלא להדליק את האור שבשירותים ולברך עליו, כמו שהעידו משמו של הרב עובדיה יוסף, שכתב שזה לא יותר טוב מנר של עיטרן שמפיץ ריח רע שאסרו חכמים להדליק אותו. עם כל זאת, כתב, אני שמעתי שהרב אברהם יוסף, הבן של הרב עובדיה, ושמעתי גם את הרב אופיר מלכה אומר, שבמקרה הצורך, ואין לנו שום דבר, מה שיש לנו, מה שנשאר לנו זה האור של השירותים. לא רוצים להשאיר את האור בחדר דולה, כי אז יהיה לי צער בשבת. אז אני רוצה להדליק אור ורוצה לברך על מה שנשאר לי זה האור של השירותים. אז גם הרב אברהם יוסף אמר את זה, גם הרב אופיר מלכה ראיתי שהוא כתב את זה, שבמקרה הצורך והאור היחיד זה של השירותים, אפשר גם להדליק את האור של השירותים ולברך עליו. איך עושים את זה?
עושים את זה, סוגרים את הדלת כמובן, לא מברכים בתוך השירותים, ולפני שמדליקים, מברכים, ואז מדליקים, פותחים את הדלת כדי שהאור ייכנס לחדר. כדי שהאור ייכנס לחדר, וכותב הרב אופיר מלכה, כשהאור נכנס לחדר, אז ממילא יש לי גם עונג שבת, כי אני רוצה קצת אור, לא הרבה אור, אבל אני רוצה קצת אור, לשיטת הרב עובדיה, בשירותים לא כדאי לעשות את זה. ועכשיו הדבר העיקרי, כשאנחנו הולכים לבתי מלון, אז אנחנו רואים שאין שם, שרוצים להדליק נרות, ומביאים לנו נרות כמו שצריך, אבל איפה שמים אותם? לא שמים אותם בחדר אוכל, לא. תוקעים אותם במסדרון, תוקעים אותם בלובי איפשהו, תוקעים אותם ליד המעליות. מה, מה, מה הדין? זה מועיל העניין הזה של הדלקת נרות שבת, או שעדיף לי להדליק בחדר? שימו לב. אז יש לנו שני בעיות פה. בעיה ראשונה זה תוספת אורה. זה בעיה אצל הספרדים. מה זה תוספת אורה? אם אישה ראשונה הדליקה, כל מי שבא אחריה, היא לא יכולה לברך על תוספת תורה. היא יכולה להדליק, היא לא יכולה לברך. אסור לה לברך על תוספת תורה. שהרי בהדלקה הראשונה יצאו כולם מדי חובת הדלקת נרות שבת. אבל למנהג האשכנזים מותר לברך על תוספת תורה, ולמרות שיש הרבה נרות שהם דולקים, רשאית אישה נוספת לבוא ולהדליק שמה בברכה. זה הבעיה הראשונה. יוצא שלמנהג הספרדים בבית מלון, שכל האנשים מדליקות במקום אחד, אי אפשר לברך על ההדלקה הזאת. למה? שהרי יצאו כולם ידי חובת בהדלקת הנרות הראשונה. אבל באמת, כתב הרב עובדיה, שיש לנו בעיה אחרת עוד יותר גדולה בבתי מלון, שמעמידים שולחן אחד במסדרון, וכל אנשים מברכות שם על הדלקת הנרות, וכותב הרב עובדיה, הם לא נוהגות להלכה, שהרי עיקר החיוב זה במקום הסעודה של שבת, או אפילו מקום שהוא סמוך לחדר אוכל, לפחות שאתה רואה את הנרות האלה. ולכן אפילו למנהג האשכנזים שמברכים על תוספת תורה, בבית מלון לא מתקיימת תקנת החכמים הזאת. והמנהג הזה הוא נעשה שלא כהלכה, ומי שמברך ברכה על נרות ששמים אותו במסדרון של בית מלון, הוא מברך ברכה לבטלה. זה ברכה לבטלה, אסור לברך שם. והוא אומר שהרי זה דומה למי שידליק ברחוב העיר, שבוודא לא יצא ידי חובת הדלקת נרות, כי עיקר החיוב זה בבית במקום הסעודה, או במקום השינה, ובמסדרון בית מלון שהוא רחב ידיים, לא מתקיימת תקנת חכמים. לכן מה הפתרון? הפתרון זה להדליק בחדר. היום רבותיי, הנה וזה הסעיפה של הסרטון וזה הכי חשוב. היום מכון צומת, הוא הוציא נרות, ערכה של שתי נרות שבת, נרות חשמליים, והנרות האלה עם חוט לאט, והנרות האלה מחברים אותם עם סוללות גם, אז הם בנרות האלה יצאו ידי חובת כל הדעות כולם. אז מי שרוצה לא להיכנס לכל מיני בעיות בהלכה, ולא להיכנס לחשש ברכות לבטלה, ילך ויקנה את הנרות של צומת. הם מכסים ממש את כל השיטות. גם את השיטה של האור לציון, שאומר שצריך דווקא מנורה שמחוברת לסוללה, ולא חשמל שמתחלף, שהזרם מתחלף כל הזמן, אז המנורות של צומת, הם פותרים את כל הבעיה. וגם אפילו הם עיצבו אותם בצורה של נרות, ככה שאנחנו שומרים על התקנה של חכמים, שזה יהיה נר ולא יהיה דבר אחר. אז זה הפתרון, רבותיי, והפתרון הזה הוא גם פתרון לשלום בית. למה? הרבה פעמים בן אדם מגיע למלון, והוא שמו אותו בקומה 17, והאישה בלחץ כי עכשיו מדליקים נרות, והיא רוצה להיות ראשונה ולא להיות ראשונה, והיא צריכה לרוץ ובמרתון ולעלות, ופתאום אין מעלית שבת, למה אתה מלחיץ אותה? תקנה לנרות ותגיד לה, הנה בבקשה, הק, תדליק את הנרות בחדר לחיים טובים ולשלום, ותעשי את זה בלי לחץ. זה הלכה של הדלקת נרות במלון בשבת, וזה הלכה שהיא מאוד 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 חשובה.